קצת, מבחינתי. אוקיי. לך תדע בסוף אולי תבחר בה. אוקיי? אני בוחר בה, דרך אגב גם אתה בוחר בה עכשיו. כי מה נמאס לך ממנה בכל מקרה, היית בורח ללא אני. בסוף אבל גם מואס בה, כי אין לי שיטה על זה. אני אמר, לא, אתה גם מואס בה, ברור שאתה גם מואס בה, כי יש לך חיסרון, אנחנו יודעים שיש לך חיסרון, אבל מה היתרון שלה שאתה קיים? נכון? אוקיי. תקשיב, האופציה שאומרת, אני קיים, יש לה חיסרון ויתרון. היתרון, שאתה קיים, שיש לך חוויות, שיש לך רצונות, דעות, כל הטווח שלה, כל הטווח הרגשי. החיסרון, שאתה גם תמיד חסר לך משהו. עכשיו... אבל היתרון לעצמה, היתרון לתוך הטעות הזאת של... אתה אומר, מאחרי יש לי יתרון, מהלפני אין לי לא יתרון ולא חיסרון. אם אני לא קיים, אז זה שאני קם זה לא יתרון ולא חיסרון. נכון, נכון, נכון. אבל מה שאני מנסה לומר לך, שאם אתה לא רוצה בשום פנים ואופן לחוות שחסר לך משהו, יש רק ברירה אחת, שלא תהיה קיים. מה זה אומר שלא תהיה קיים? שמי שאומר אני, אותו אני הזה, לא ידע שהוא קיים. אין, לא, אני בא מראש כבר לחסוך לך. לא משנה מה תעשה, מה תאכל, מה תשתה, מה תגיד, מה תחשוב, מה תאמין, מה תרגיש, איפה ישימו אותך, לא משנה. אני שווה חיסרון, שווה רצון, זהו, סופי. עכשיו זה או שאתה עם זה, עכשיו יש רק אופציה אחת של מילוט מוחלט. אתה יכול להגיד מתאים לי. סבבה מתאים לי, אתה יכול להגיד לא, לא מתאים לי. עכשיו, אם אתה בשום פנים באופן לא מוכן, אני אומר לא מוכן, לא מוכן לשום חוויית חיסרון, אתה צריך לוותר על הכל בעיקרון. הכל כולל אתה. אז אני אומר, ויתרתי על המון דברים, איך אני מוותר על העניין? על העניין, אז אני אסביר לך, וגם איך אני יכול לוותר על עצמי. אני אסביר לך. אולי להפך, אולי טוב שיוותר על העניין, שידע ליהנות עם כוס תה. אבל הוא לא רוצה את זה. עוד פעם, אני נותן את התשובה של מה שהוא רוצה. אני אמרתי לו בראש שיש לו שתי אופציות. לא, הוא דרך אגב הוא יודע ליהנות מכוס תה, אבל זה לא מספק אותו בגלל החיסרון שיש. תקשיב, הוא יודע ליהנות מכוס תה, וגם הוא יגיד שלום, הוא יודע עובדה שהוא שותה, בסדר? אבל זה לא מספק אותו בגלל שיש בזה חיסרון. זהו, הוא יכול להיות שהוא מתאהב את עצמו בגלל שהוא לא שונא את עצמו, כי הוא לא הגיע למה שהוא חושב שהוא צריך להגיע. לא יודע, תקשיב, זה נושא אחר. זה נושא אחר. אני קודם כל אומר לו מה האפשרויות. אפשרות אחת, להישאר פה איתנו, ואז יש לך יתרונות וחסרונות, אתה גם קיים, גם יש לך חסרונות, חוויות וכו' וכו' וכו'. אפשרות שנייה זה לעבור לאגף של הלא קיים. עכשיו, איך אתה יכול לעבור לאגף של הלא קיים? אז אני אסביר לך איך. מה שגורם לך להיות קיים, מי אתה? אני אגיד לך באופן כללי כזה. מי אתה? אתה זה משהו שקיים. עד כאן הבנו? אז ההגדרה הכי בסיסית, משהו שקיים. משהו שישנו. עכשיו, המשהו שישנו הזה, אם נצטרך להגדיר אותו, אז נגדיר אותו כשכל. אתה זה השכל שלך. אתה רוצה נגדיר אותו לב? לב. מה שאתה רוצה נגדיר, נגדיר. סדר לא משנה. מה? לא, אתה זה לא הגוף. ואם אתה זה הגוף, אז תסביר לי איזה חלק הוא גוף. בסדר? לא, אתה השכל. לא, אתה השכל. כשאתה מדבר על השכל שלי, אתה מדבר על עצמך. בסדר? לא משנה, שכח, אתה זה משהו שקיים. עכשיו, המשהו שקיים הזה, מה גורם לו לחוות שהוא קיים? אתה קיים בכל מקרה, עובדה קיים. עכשיו, יש שתי אופציות, אם תהיה קיים בלי לדעת שאתה קיים, לא יהיה חסר לך. אם תהיה קיים ותדע שאתה קיים, יהיה חסר לך. זה גם הבנו? כן, אם אתה קיים ואתה יודע שאתה קיים, פירושו שאתה יודע שיש משהו שאתה לא, פירושו שחסר לך משהו. אם אתה קיים ואתה לא יודע שאתה קיים, אז זה לא חסר לך, כי אתה לא יודע אפילו שאתה קיים. איך היא חסר לך? אבל אז אתה גם לא יודע שום, אתה גם לא יודע שטוב לך, אתה לא יודע שום דבר, בסדר? כן. יפה. עכשיו, איך אתה יכול להגיע ללא יודע שקיים? אז אני אסביר לך. אם אתה תפעיל, יש שיטה, סיסטמה, אוקיי? שאם אתה הולך עליה עד הסוף, אתה בסוף לא יודע שאתה קיים. 100%. עכשיו, מה הסיסטמה? מה הדרך? קודם כל יש לך בספר, אם אתה מפצח אותו, אתה לא קיים. בסדר? מה שאתה רוצה, קיבלת. לא יודע אם זה טוב או לא, אבל כדי לא תוכל להתלונן, כי אתה כבר לא קיים, כן? אבל תקשיב. אני אסביר לך בעיקרון את קו החשיבה. עכשיו, גם מה שאני אומר עכשיו, יש 1,000 דרכים להסביר אותו, אני אתן לך קו שאולי תבין אותו. יש בעולם שלנו שתי תפיסות איך להסתכל על הדברים. אחד זה יחסיות, ואחד זה מוחלטות. עכשיו, מה זאת אומרת יחסיות? התפוח הזה הוא טעים או לא טעים? מה אתה חושב? אם אתה תאכל אותו, אתה תגיד לי, נכון? אבל זה...
אתה חושב ש... מה אתה חושב? שיש פה קיר? יש פה קיר? כן. יפה. אם הייתי שואל מישהו עיוור אם יש פה קיר, מה הוא היה אומר? לא יודע. ואם הייתי... אוקיי, מה זה אומר בעצם? שיש פה קיר זה ידיעה יחסית. זה לא ידיעה מוחלטת. יכול להיות שאתה מדמיין שיש קיר ואין קיר. נכון? יכול להיות הכל. יפה. חושים. לא, אני אומר, מה שאני בא לומר, מה שאתה יודע, ידיעה יחסית, זה לא ידיעה מוחלטת. אתה לא יודע באופן מוחלט שיש פה קיר, אתה יודע שאתה חושב שיש קיר. נכון, זה בדיוק מה שאמרתי. שאולי זה טעות, זה בדיוק מה שאמרתי. עכשיו, מה אני מנסה לומר? בעולם שלנו, כל מה שאתה יודע זה יחסי. עכשיו, גם זה שאתה קיים, גם זה סוג של יחסי. כי אני קיים, עכשיו, למה זה יחסי? אתה קיים, זו עובדה. למה זה שאתה קיים זה יחסי? לכאורה, זו עובדה. עובדה שאני קיים. מה, יש אופציה שאני לא קיים? אבל אתה גם קיים. אתה גם קיים. לא משנה מה הולך שם, אתה גם קיים. יפה, אז למה אני אומר שזה שאתה קיים זה גם יחסי? אני אגיד לך מה הדבר שביחס אליו אתה קיים וביחס להיפוך שלו אתה לא קיים. סליחה, יש דבר שביחס אליו אתה קיים, ואם לא ביחס אליו אתה לא קיים. מה זה? ההפרדה השכלית בין יש לבין אין. אוקיי, יש בעולם שלנו את הקונטרסטים של היש והאין. יש שולחן, אין שולחן. בסדר? עכשיו, ביחס, אם נאמר שיש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן, אז אתה קיים. למה אתה קיים? כי הנה, זה אני, זה לא אני. מה זה אני? זה חוויה... נגיד שכואב לך הרגל, אתה מרגיש את זה יותר מהרגל שלו. זה אני, זה לא אני. למה? כי פה יש יותר חוויה. מה זה אני? פירושו אני חווה את זה יותר. מה זה לא אני? לא חווה את זה. לא יודע על זה. אני חושב, פירושו אני חווה את המחשבה. הוא חושב, לא יודע מה הוא חושב, לא קשור אליי. אז זאת אומרת שהקיום שלך הוא יחסי לתפיסה שאומרת שיש הבדל בין יש להם. זאת אומרת, אם יש... את החוויה זה אני, אם אין את החוויה, איך אתה יודע שזה לא אתה? כי אתה לא מרגיש את זה. זאת אומרת, פה יש חוויה, פה אין חוויה. יש אני, אין אני. אוקיי, זאת אומרת שגם הקיום שלך הוא יחסי להפרדה שבין היש להם. אבל יכולה להיות תפיסה, פרספקטיבה, משהו, שבו אין הבדל בין אם יש את הדבר או אין את הדבר. ואם יש אותו על אותו, זה אותו דבר. זה לא אומר שתמיד יש, זה לא אומר שתמיד אין, זה אומר שאין הבדל ביניהם. איך זה יכול להיות? מה אין הבדל? אין. עכשיו, מצד הפרספקטיבה שאומרת שאין הבדל בין יש להם, אז אתה יותר לא קיים ככה. בסדר, ככה אתה לא קיים. אולי אתה קיים בצורה אחרת, אבל כבר אין את אני ולא אני. יפה. עכשיו, לאיפה זה מוביל אותנו? לאיפה זה מוביל הדבר הזה? זה מוביל אותנו שאם אתה רוצה להגיע לאגף של הלא קיים, מה שאתה צריך לעשות זה לאמת את כל מה שאתה יודע באופן מוחלט. דיינו, בוא תרשום על דף מה אתה יודע. אני יודע שלילה, אני יודע שיש פה קיר, יודע. אוקיי, לשאול את עצמך, האם אני בטוח בזה אופן מוחלט? כן או לא, כן או לא, כן או לא. עכשיו, אתה עושה את התרגולות. מה, ואתה מתמסר למוחלט. מה זה אומר מתמסר למוחלט? זה אומר שכל דבר שהוא לא מוחלט, אתה אומר, לא מאמין בו. לא מאמין. עד שזה לא מוחלט, לא רוצה לחשוב על זה. עד שזה לא מוחלט, לא רוצה לחשוב על זה. עד שזה לא מוחלט, לא רוצה לחשוב על זה. בסופו של... כי אני עושה את זה, אבל הבעיה היא שזה נשאר במובן אצלי. אתה עושה את זה באופן יחסי. אז תכף נדבר על זה, בסדר? תכף נדבר על זה. זה פשוט נשאר ברובד השכלי וזה לא מופנה. אתה לא תאמין, הבנתי מה אתה אומר, אבל בוא נדבר על זה תכף. בסדר? תקשיב. אתה אומר שאתה מבין ולא מרגיש, בסדר? כן. אנחנו מכירים את השאלה. עכשיו תסתכל, בוא נסביר על איך זה מוביל בסוף. אם אתה באמת יצמד לזה, ותכף נראה מה, איך אתה נצמד לזה פרקטית, אם אתה באמת יצמד לזה, בסופו של התהליך, גם זה שאתה קיים, אתה לא תהיה בטוח בזה, כי יהיה לך את הספק. אתה תצליח להטיל ספק בדבר שאתה הכי בטוח בו, שהוא ההבדל בין אני ללא אני, ואז אתה לא תהיה קיים. עכשיו, אתה שואל שאלה, אתה אומר שאתה עושה את זה וזה לא עובד לך. נכון? יפה. אז אני אומר לך, שאם אתה תבוא לפה קצת יותר, אתה מהר מאוד תגלה במה אתה לא עושה את זה עדיין. אתה מניח שאתה עושה את זה, עכשיו אתה יכול להאמין לי, לא להאמין לי, אבל זה לא משנה לך, אם אתה תבוא לפה, כאילו אם הייתי איתך שעה, שומע אותך מדבר עם מישהו אחר, היינו מוצאים לך 100,000 דברים שאתה לא נצמד למה שאתה חושב שאתה נצמד. כאילו מה שקורה אצלך, זה שאתה אומר, אני חושב שאני מיישם וזה לא עובד לי.
אבל פה בעצם מה שעושים זה עושים לך רזולוציה על התהליכים, ואתה מבין? ואז אתה יכול לראות מה אתה עוד לא עשית מספיק כדי לדעת לעשות אותו. אתה רוצה שאני אתן לך דוגמה? כן. מה אמרת לי בהתחלה? לא לעשות בווידאו, נכון? למה לא לעשות בווידאו? למה לא רצית לעשות בווידאו בהתחלה? אני יודע שאני עושה, זה לא קריטי בשביל. אבל מה אני שאלתי? אתה שם אם אתה לא מרוכז, מה שאלתי? אתה צריך, תקשיב, בדברים האלה, אתה צריך מרוכז 100%, לא, אין פה אפשרות לאיזה. שואלים, אתה עונה בדיוק לנקודה, לא ימינה, לא שמאלה, בסדר? לא חשבתי שאנשים מסוימים יזהו את הכל. יפה, יפה, יפה. זאת אומרת שאתה עשית הפרדה בין הדבר להיפוכו. עכשיו, אתה לפני 20 שניות אמרת, אני מיישם את זה. איפה אתה מיישם את זה? עכשיו, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. כשעברה לך מחשבה בראש, אמרה, אני לא רוצה, אני לא רוצה שישמעו אותי. אתה, האם אתה אימתת אותה? האם את נכונה באופן מוחלט, כן או לא? ואמרת לה, אם את לא נכונה באופן מוחלט, אני זורק אותך? לא, לא עשיתי את זה. אתה רואה? וזה מההיכרות הקצרה שלנו. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. אנשים בתהליכים הרוחניים, כולם, לא כולם, חלקם הם תלית שכולה תכלת. אבל איך שהם רק יוצאים מהדלת, הם ישר הופכים להיות מי שהם באמת, בסדר? אבל מה זה מי שהם באמת? גם פה הם מי שהם באמת, אבל יש כאילו בתוכך שתי ישויות. יש ישות אחת שהיא במוחלט, אבל, איך, אבל לפעמים היא נכבד, אז אתה עובר לרגיל, ועכשיו ברגיל יש לך את האמונות, ואת את הסיפורים, ואת כל העניינים. אני אגיד לך יותר מזה, בוא נקצין לך. אתה עכשיו מדבר איתי באיזה שפה? בעברית, נכון? עכשיו, אם הייתי מדבר בסינית, היית עונה לי? הגיוני שלא, נכון? אפשר לבדוק. אפשר להביא לפה חתול, להגיד לילד, נראה אם תענה לו, אתה לא תענה לו, אבל לי אתה תענה, נכון? זאת אומרת, שכשאתה שומע את הצלילים שאני מדבר, אתה שומע את הצלילים שהחתול מדבר. עכשיו, כשאני מדבר, אתה מאמין שאתה מבין אותי, וכשאתה חתול, אתה אומר, לא, אני לא מבין אותו. אבל זה גם אמונה. זה לא מוחלט. אולי הוא מדבר איתך בעברית והשתגעת, ואני מיילל ואתה רק גם השתגעת, אתה חושב שאתה מבין אותי. מה שאני בא להגיד לך, אפילו שאתה מדבר איתי, זה גם מבוסס על אמונה יחסית. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל הוא מדבר איתי, מה? מבין מה הוא אומר. אתה בטוח באופן מוחלט? אולי אני סתם משמיע צלילים, ואתה סתם משמיע צלילים, וזה רק נראה לך שיש קשר ביניהם. יכול להיות? אבל בחוויה שלך, אתה באמת חווה את זה? אם נגיד עכשיו היית, תראו לך, מה קרה פה היום? עכשיו, אז אתה תגיד... לא, חלום. לא, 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 עזוב אותי מחלום. לא, אני אתן לך דוגמה, לא בחלום. טוב, לא בחלום, דוגמה. נגיד עכשיו תצא מהדלת, תגיד לך, מה היה? אז תגיד, שאלתי אותו שאלה והוא ענה לי. ומה הוא ענה לך? תגיד, הוא ענה לי ככה וככה וככה, אוקיי? אבל אם באמת היית מטיל ספק בכל ידיעה יחסית שלך, לא היית יודע בוודאות בכלל שעניתי לך. תבין? ואז היית מהר מאוד עובר ללא יודע כלום. מה הבנת? אתה רוצה לראות מה, איפה, תראה, אני בשבילך אני מראה לך, כן? כן. שים לב, אמרת, אני צריך להיות יותר כנה, יותר טוטלי. עכשיו, איפה סתרת את עצמך? יותר. לא, אבל יש פה פרדוקס יותר, קודם כל אמרת יותר. לא, קודם כל אמרת יותר כנה. לא, לא, זה גם נכון, אבל עזוב, בוא נלך פשוט יותר. קודם כל אמרת יותר כנה. קודם כל המילה יותר היא כבר חשודה. מה זה יותר? אמרנו מוחלט, נכון? אין יותר. אמרנו, אתה הולך למוחלט? במוחלט אין יותר כנה. מה זה יותר? צריך להיות כנה. מה זה להיות יותר כנה? יותר משהו עכשיו. תקשיב, אתה אמרת קודם שאתה הולך למוחלט ולא הגעת וזה לא עובד לך. אז הנה, אני מראה לך במה. אז הנה, החלפת את עוד משפט. אמרת, אני צריך להיות יותר כנה. אחר כך עוד, אבל המילה יותר, בן אדם שהוא מחפש מוחלטות, לא שכח שיגיד יותר. מה זה יותר? אני צריך להיות X. מה זה צריך להיות יותר X? יותר X פירושו, אבל אתה יודע, לא חייב עד הסוף. בעיקר שיהיה יותר קרוב ל-X. לא, מה זה יותר טוב? אני עושה תהליך, אני מדבר מתוך הדמות הזאת. אתה לא תאמין, אני מבין אותך, אני רק בא להראות לך שאתה לא באמת נצמד למוחלט. כי אם היית נצמד למוחלט, לא היית אומר, אני צריך עוד יותר כנה. היית אומר, אני צריך עוד כנה. אתה מבין מה אני אומר? אתה אמרת, אני נצמד למוחלט. אני מראה לך שאתה לא נצמד למוחלט. אני לא חושב שזה אפשרי. אז תגיד אז אולי בסוף תבחר את הפתרון, תחיות עם החיסון. לא, לא, אני לא חושב שזה אפשרי להיות כנה בצורה מוחלטת מתוך הדמות הזאת. סבבה, אוקיי, רגע, חכה, חכה, לאט לאט. קודם כל, אתה שאלת שאלה, אתה אמרת
שאתה חושב שאתה מתנהג באופן מוחלט וזה לא עובד לך. אז אני מראה לך איפה הנקודות. אז אני מראה לך, אני קודם כל מראה לך. אבל עוד לא סיימת אותו. אתה אומר, אני עושה את התהליך. אני בחדר כושר כבר 3 ימים וזה לא עובד. אני עושה את התהליך כבר 3 ימים. בסדר, חכה עוד 3 חודשים. מה אתה רוצה? לא, חשבתי שאתה כבר סיימת את התהליך, אתה אומר, לא עובד. כי אמרת, אני מבין, לא. כי אמרת, אני מבין את זה בשכל ואני לא מרגיש את זה. אבל זה לא נכון, כי אין לך סינכרון מוחלט. אתה לא באמת בשכל, אתה במוחלטות. עכשיו תסתכל, אתה אפילו אמרת משפט, אני רוצה, יהיה יותר טוטלי. מה זה יותר טוטלי? או יותר או טוטלי? טוטלי זה מוחלט, יותר זה יחסי. מה זה אני אהיה יותר טוטלי? זה סוד, אתה אומר, אני אהיה יותר טוטלי, כאילו, אני לא אהיה טוטלי, טוטלי, אני אהיה יותר טוטלי. אני מדבר על הדמות הזאת, על הבן אדם הזה, על הדמות הזאת, ואני מכיר את החסרונות שלי. יש לי שאלה, אתה אמרת שאתה לא רוצה לחוות את החיסרון, נכון? בוא נתחיל מההתחלה. אתה אמרת שאתה לא רוצה לחוות חיסרון. עכשיו, הבנו שחיסרון זה מהקיום יש חיסרון. אתה לפחות הבנת, הגיוני לך. עכשיו, ולמה אמרתי את זה? כי מישהו יגיד, לא הבנתי. בסדר, ביחס אליו הוא הבין. אם הוא מרצה, אפשר לפתח את זה, אבל הוא לפי הבנתו הבין. עכשיו, אז אמרנו, קיום שווה חיסרון. עכשיו, אני שאלתי אותך, האם אתה מוכן לחוות חיסרון? אז אמרת, לא. אז הוא אמר, אולי תלמד לנות מהקוסטה, אמרת, לא רוצה. יפה. עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר, אז מה הבנו? שאם תלך לטוטלי, בסוף לא תדע שאתה קיים. עכשיו אני שואל אותך שאלה, האם אתה מוכן חלקית לא לדע שאתה קיים, וחלקית לדע שאתה קיים ושאיר לך חלקית חסרונות? לא. לא, אוקיי, בוא נניח שלא. בוא וזה באופן מוחלט, סגור? אוקיי. אם כן, אם כן, אז אתה חייב למצוא דרך, ב-100% להיות במוחלטות. תקשיב, רק מהצד של המוחלט, האבסולוטי, רק שמה אי אפשר, תראה, מהצד האבסולוטי, אי אפשר לדעת שום דבר,